נועה נולדה ב2/2/2004, בשבוע 41 פלוס. כנראה שהיה לה טוב בבטן, כי בסוף הוציאו אותה בכוח. את השם נועה בחרנו כבר בבטן, ועם השנים אנחנו מבינים עד כמה הוא מתאים לך. נועה מופיעה בתנ"ך בספר במדבר. נועה בת צלופחד. הייתה אחת מ5 בנות צלופחד, גם לה היו רק אחיות. הסיפור על ירושת נחלת האב שהיה בעייתי, כי היו רק בנות, ונועה נלחמה בגבורה ויצרה תקדים, מתקשר לשם נועה. ולכן בקבלה מחובר למעלות של צדק, חיבור עמוק למשפחה, שוויון הזדמנויות, מעורבות חברתית ואהבה. נראה לי שממש מתאים. כנראה שהבנת כבר בהתחלה שהתקשורת חשובה, וחייכת לאנשים בכל הזדמנות, בסופר, ברחוב ובכלל. בגיל 8 חודשים כבר פטפטת ואמרת תודה, אבא, אמא, גגל לגילי. בגיל שנה אוצר המילים היה מרשים. בבא לסבתא וסבא, מיימם כשרצית מים, ננה לננה, אבתא כשאהבת כל כך לאכול פסטה, ויזיה לטלוויזיה, וגם שתית סודה מכוס ובכית, אבל לא ויתרת. עם סבא וסבתא דיברת בטלפון על כל מיני דברים. חיכית לתות עם קפצת, ובגיל 2 בכל בוקר הודעת שתמרי טוטורה. כבר בגיל 3 חודשים התחלת לטייל בעולם. ספרד היה היעד הראשון. ועד גיל שנה ביקרת גם בארצות הברית, אוסטריה ובשוויץ. מאז את ממשיכה לטייל ולחוות את העולם עם המון סקרנות והנאה. נושי, את אחות למופת. משחקת ודואגת לתמרי ויעל. אני זוכרת פעם בגן פשוש, שהייתם ביחד, עם כל החששות. תמיד חברות טובות, גם אם לפעמים רבות. בעיניים החכמות והענקיות שלך את מביטה ומעבירה בקלות את מה שבראש שלך. צחוק, אושר, כעס, פחד. תמיד מצליחה להעביר את מה שאת רוצה ולעמוד על שלך. עד ששינית לנו את החיים והפכת אותנו להורים המאושרים עלי אדמות. כל צעד שאת עשית ועושה, אנחנו גאים. היום את בת 12 כבר ילדה גדולה. יש לך הרבה מהעצמאות ומהבחירה. מאחלים לך שתהיי תמיד מאושרת ושלמה, שתהיי בריאה ושלווה, שתמצאי את הדרך הטובה ותלכי בה ביושר, אושר וביטחון, שגם אם יהיו קשיים, תהיי חזקה ותדעי להתמודד ולמצוא את הפתרונות והאמונה. אנחנו סמוכים ובטוחים ביכולות שלך. אבא, תמרי, יעל ואני נהיה פה תמיד לצידך. אוהבים אותך עד סוף העולם. בדיוק היום לפני כמה שנים יצאת לך מהדסי ישר לעניינים, הולך להיות לך בת מצווש מגניב, מזל טוב, אוהבים אותך תמיד. לנועה את אחות חמודה וכיף לי שאת אחותי. את תומכת, עוזרת, ואני יכולה לשתף אותך בכל דבר כי את תמיד שאת לצידי. גם אם לפעמים אנחנו רבות, אז אנחנו תמיד משלימות ובסוף אנחנו חברות ממש טובות. ואני מאחלת לך לבת מצווה את כל הדברים שאת מבקשת בשביל עצמך שיתקיימו, ואני מחכה מאוד מאוד לחופש שנעשה ביחד ברומא. מה נאמר על הילדה? נועה בהחלט מיוחדת במינה. חכמה, יפה, נבונה ואמיצה. את בהחלט בדרך הנכונה. שמחים ונרגשים שנחגוג נפגשים. אותך כולנו מאוד אוהבים. מזל טוב. מזל טוב לנועה, מזל טוב לבת מצווה שלך. אוהבים אותך מאוד, את ילדה נבונה ומתוקה, ואני מאחלת לך שתהיי תמיד בריאה ושתדעי ללכת בדרך טובה. כן.
תחתום את הסרטון. ביי! לנועה, אחות נפלאה, כיף לי להיות איתך. את תמיד עוזרת ואת אחראית, וסליחה שאת אחראית. ילדה בוגרת, ילדה מקסימה. אני אוהב אותך מאוד, תישארי כמו שאת. ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, כמה שאפשר. שלג, שמש, ים, חול, שמיים. כיף לי שהיא חוגגת בת מצווה, ושיהיה לה מזל טוב, שיהיה לה מזלות. נועה, ילדה מקסימה וכיף להיות בת את ילדה נבונה, מצחיקה, וגם ספורטאית מצוינת. שלושה מהממת, מזל טוב לבת מצווה שלך, או שיהיה לה בהצלחה. שחברות את מלא זמן, זה הכי באמת בעולם. לפני 12 שנה הפכת אותנו לסבא וסבתא בפעם הראשונה. את התחלת לדבר הכי מוקדם מכל הנכדים, ומאז הגברת את קצב הדיבור, עד שלפעמים אנחנו אפילו מתקשים להבין אותה. מוכשרת מאוד בעבודות קרמיקה, בציור, בספורט, וכמובן תלמידה טובה מאוד. ואנחנו מאחלים לך להמשיך ולהתפתח, הרבה בריאות ואושר. אוהבים אותך מאוד. סבא אריה וסבתא יפה. אני רוצה לברך אותך, נועה, שתהיה סקרנית ולהיות סקרן לגבי כל דבר, למימוש עצמי. והמימוש עצמי והסקרנות שלך שתהיה תמיד מלווה בשמחה ובכיף, זה מה שחשוב.